הפרס הגדול לזוכה בהישרדות תהיה הפנינה. שווי הפרס הראשון, 1,000,000 שקלים. הכוללים גם רכב סובארו B9 טרייבקה. טכנולוגיה מתקדמת. עיצוב מרגש. עוצמה מתפרצת. B9 טרייבקה, הדרך שלך לנצח. מבית סובארו. 20 מתמודדים, רק אחד יהיה השורד האחרון. הפרס הגדול לזוכה בהישרדות תהיה הפנינה. שווי הפרס הראשון, 1,000,000 שקלים. הכוללים גם רכב B9 טרייבקה. טכנולוגיה מתקדמת. עיצוב מרגש. עוצמה מתפרצת. B9 טרייבקה, הדרך שלך לנצח. 20 מתמודדים, רק אחד יהיה השורד האחרון.